שורטי התפרסמה לראשונה בשנת 2004, כשהשתתפה בפרויקט ילדים גדולים ולקחה חלק בביצועים מחודשים לשכונת חיים ולשירי ילדים נוספים. ב-2005 היא הוציאה אלבום בכורה שקוראים לו לאלף את הסוררת. אנחנו עכשיו איתה כאן, היא תספר לנו על סינגל חדש שלה, שהיא מוציאה ממש בימים אלה. שורטי, שלום. צהריים טובים. צהריים טובים, מה שלומך? מצוין, ואתם? מצוין, אנחנו שמחים לשמוע אותך ככה ערנית ומאושרת. ספרי לנו על ספרי לנו על הסינגל החדש. סינגל חדש, צפוף. כן, יצא ממש לפני כמה שבועות, לפני שבועיים, שלושה שבועות אני חושבת. סינגל ראשון מתוך האלבום השני שלי שיוצא בקרוב. נכון. מאוד מאוד גאה בשיר הזה, כתב אותו חבר טוב בשם אסי עזר. תלחין גם חבר טוב בשם ניצן קייקוב המוכשר. שמות מוכרים. כן, כן, כן. מאיפה הגיע החיבור איתם? או מאיפה נולד הרעיון לסינגל? החיבור, אז ככה, אני חושבת שקודם כל 99% מהאלבום הזה זה אלבום שאני כתבתי והלחנתי, ובאמת חיפשתי את הפיינל טאץ' כזה, כמו שאומרים, ביצירה מאומנים אחרים, מיצירות מאומנים אחרים שככה אני אוהבת. וקיבלתי המון המון שירים והמון טקסטים שלא התחברתי אליהם. ואז הגיעו ככה טקסטים מהיוצרים האלו שבחרתי לעבוד איתם לאלבום, ופשוט נפלתי מכל שיר שלהם. כן, זאת לא פעם ראשונה שאת עובדת עם יוצרים נוספים. באלבום הקודם השתתפו דניאל סלומון ושרי. נכון, האלבום הקודם היו המון המון יוצרים מדהימים ומוכשרים, אבל זה פעם ראשונה שאני לוקחת טקסטים מאומנים. אף פעם לא לקחתי טקסטים מאומנים אחרים, חוץ מהדברים שאני כתבתי ולחנתי בעצמי. כן. ופה עדיין נשארתי לעבוד עם כל מיני מוזיקאים מאוד מאוד מוכשרים, אבל גם בחרתי לשלב את המלחינים ואת הכותבים האחרים קצת. כן. וזה מה שיצר, אני חושבת, גיוון כזה. זה יצא אלבום מאוד מאוד מגניב, מאוד גאה בתוצר. אנחנו קודם כל מחכים לשמוע את התוצר, כי את הסינגל הראשון כבר ראינו, ואנחנו מניחים שנרצה לטעום מזה עוד. אבל הרבה עבר מאז האלבום הראשון שהוצאת, מה השתנה? מה השתנה בסוג היצירה? מה השתנה בטקסטים? מאיזה את באה, אני מניחה, ממקום אחר היום, אחרי... נכון. אז בואי, ספרי לנו. אני חושבת שאני התבגרתי, קודם כל. אני אלבום הראשון באמת יצא כשהייתי בת 22, אני בת 28 היום. אני בוגרת יותר, החשיבה שלי שונה. גם החשיבה, הז'אנר שלי השתנה, זה כבר לא אלבום אי-פופ, ככה אלבום אי-פופ על מחשב, זה אלבום מאוד, מאוד מוגוון מוזיקלית, כולו לייב, עבדתי עם רוקיסטים פה, המסיקים שלי בכלל הגיעו מהתחום של הרוק. אז קודם כל מבחינה של ז'אנר הוא שונה, והטקסטים נשארו נוקבים וביקורתיים. זהו, נשארו עדיין אותם טקסטים עמוקים. האלבום הזה הוא מאוד אישי, נשארו עדיין טקסטים עמוקים, אבל פשוט בחרתי לשלב אותם בז'אנר מוזיקלי אחר, שזה משהו שאני חושבת שעוד לא עשו. בדוגמה, השיר שפותח את האלבום שלי זה שיר עם הפסיכיאטר שלי. כן. זה השיר שככה, ככה האלבום נפתח. אז הוא אלבום באמת מאוד אישי. כן, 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 כן. באלבום הקודם הייתה לך באמת נטייה להתעסק הרבה בביקורת על עולם המוזיקה ותעשיית המוזיקה הישראלית. המצב באלבום הנוכחי, כמו שאני שומעת מהסינגל הראשון, הביקורת ממשיכה, אבל לצורך העניין בסינגל הזה ספציפית היא מופנית כלפי תל אביב והחיים התל אביבים. נכון, זהו, שאם באמת באלבום הקודם בחרתי להתעסק באמת במוזיקה או בביקורת חברתית כלשהי, פה הביקורת אני חושבת היא על החיים יותר, על עצמי. אני מאוד מסתכלת לתוך עצמי באלבום הזה, לתוך מסתכלת על דברים שאני עברתי בתוך האלבום הזה, לכן הוא אפילו אישי יותר מהאלבום הקודם. אבל הביקורת עדיין נשארה, הטקסטים הנוקבים עדיין נשארו, פשוט אני מפנה אותם לכיוונים אחרים, בואי נאמר. מצוין. שאלה לסיכום, שורטי, אותי באופן אישי זה מאוד מעניין, כי אני מרגישה שיש איזשהו עיסוק מוגזם בנטייה מינית של אומנים אל מול העיסוק במוזיקה שלהם עצמה, או זאת אומרת, יש יותר עיסוק בחיים הפרטיים מאשר בחיים המקצועיים. את מרגישה את זה על בשרך בתעשיית המוזיקה הישראלית? אני חושבת שזה
אני לא בטוחה שאני הבן אדם המתאים לשאול אותו, אני בכל האלבום הראשון שלי זה היה מרוח. כן, זה גם נכון. גם מבחירה, כי אני בחרתי להוציא את האמת שלי החוצה בדרך הכי בוטה ואמיתית, וזה, נגיד, לשבור את הארון, כמו שאומרים. אבל, אז באלבום הראשון אני זאת ששמתי את זה בקדמת הבמה, ולא חיכיתי שישימו את זה אנשים אחרים. ובאלבום החדש? באלבום הזה אני לא מתעסקת בזה בכלל, לא בטקסטים, במה שאני כותבת, דרך שאני מציגה, ואני פשוט לא מתעסקת בזה. אני מניחה שזה גם חלק מתהליך ההתבגרות שאת מדברת עליו. כן, בוודאי, כי אני מרגישה שכבר עשיתי את זה, אמרתי את זה, ואין לי צורך לחזור על זה שוב. ואני מניחה שזה יעלה ממקומות אחרים, וזה בסדר, זה מי שאני, אני לא בורחת ממי שאני. אני פשוט מעדיפה להתעסק בדברים אחרים כרגע. יש לי עוד המון מה להגיד, אני רק בתחילת הדרך. אני עשיתי אלבום אחד שתודה לאל יצר המון באז וקיבל המון חשיפה, אבל יש לי עוד המון המון מה להגיד, ואני רק התחלתי. מעולה, אז שורטי, נאחל לך הצלחה והופעה קרובה בקפה ביאליק. רוצה לתת קצת פרטים טכניים למאזינים? בוודאי, הופעה, סיבוב הופעות חדש, באמת מתוך האלבום החדש. דברים גם הסיבוב הופעות השתנה, אם פעם הייתי עושה הופעות פריצה רק במועדונים ואיפה ונותנת בראש, היום ההופעות הן אינטימיות יותר, עם נגנים, הופעות פתוחות. הופעה ב-17 לחמישי, ביום שלישי הקרוב. יום שלישי הקרוב, קפה ביאליק בתל אביב, נגנים, וזה כיף, אלבום חדש, אז שיבואו בכיף. מעולה. שמח לראות כל אחד. המון תודה לך, שורטי, אנחנו נאחל לך הצלחה עם הסינגל החדש ועם האלבום החדש, ותודה לך, יום נעים. תודה רבה לכם. להתראות. הלכת ים אהבה, תודה. להתראות. ותודה. לשלם את המחיר על הרצון להיות צעיר, במכנסיים קצרצרים, מבטים מסונברים, עם הגוף לעננים, מחייכים ומשקרים. איך נגעתי לו ביד במין רגע מיוחד, לא רציתי להחזיר, יש בי דחף להכיר, שנפלנו למיטה, ים של משחקי שליטה, מבחוץ ישור בנים בגופיות, טעויות ותהיות, חומרים לא מוכרים, חיוכים שמשקרים. איך רציתי אומנות, הסרטים ורקנות, לא רציתי להגיד, הלבד הזה מפחיד, כשנפלנו על הגב והרגשת מאוהב, מימומי הבניינים הנשרים מתבוננים. ברוך הבא לתל אביב, בלגן שבאוויר, אם נשלם את המחיר, אז לפחות שיהיה נעים. ברוך הבא לתל אביב, תסתכל.